בפרשת השבוע כתוב כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה, וילדו לו בנים, האהובה והצנועה, והיה הבן הבכור לשנייה. והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנועה הבכור, כי את בן הבכור בן, כי את הבכור בן השנועה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו, לא משפט הבכורה. ככה התורה אומרת, בן אדם שהיו לו שתי נשים, אחת אהובה, אחת צנועה, הבכור נולד לו על הבכת שלו מהשנועה, ביום שהוא הולך לעולמו, ביום הנחילו את בניו, הוא לא יוכל להגיד, להגידו טוב, את זה הוא אהב יותר, את זה הוא אהב פחות. לא. כי את הבכור בן השנועה יכיר לתת לו פי שניים. זה לא משפט הבכורה, בכור נותן פי שניים. הבן איש חי רומז כאן, רמז נפלא ביותר, וזה דבר גדול לכל אדם באשר הוא שם. אומר הבן ישראל, תשמעו טוב, כל מי ששומע, שומע כעונה, זה כמו שהוא אומר עכשיו את הדברים האלו, ויש נחת רוח גדולה לצדיק בשמיים כשאומרים דברי תורה בשמו, ביום ההילולה שלו, הנשמה מתעלת. כי תהיינה לאיש את הנשים, אומר הבן ישראל, אדם צריך לדעת על כל דבר שהוא עושה, כל המצוות שבן אדם עושה, אז הקדוש ברוך הוא נאמן, ברוך משלם שכר טוב לרעיו, הקדוש ברוך הוא משלם שכר. אבל מצד הדין, המדרש אומר, מי הקדימני ואשלם? מי הקדים אותי ואני אשלם לו? זאת אומרת, אני ציוויתי שבן אדם שבונה בית, שישים מזוזה. מי הביא לך בית? אני אביא לך בית. אחרי שהבאתי לך בית, אמרתי לך, שים מזוזה. מה, לא מגיע לי איזה 10 סנטים בכל הבית הגדול שבנית? אמרתי לך, תבנה לי בית, נתתי לך בית, אמרתי לך, בנית בית, תעשה מעקה שלא ייפול משם מישהו. אם לא הייתי נותן לך בית, הייתי אומר לך, תעשה מעקה, אז באמת אתה צודק, אז השכר של המעקה מגיע לך. אבל אם אני נתתי לך בית, מעקה אני אומר לך, לך תשים. אז עוד אתה רוצה שכר על זה שעשית מעקה? מה, בן אדם יקבל אוכל אוכל טעים, ועוד ישלמו לו כסף על זה שהוא אוכל? שמענו כזה דבר, זה אומר המדרש. מי הקדימני והשלם? אני ציוויתי אותך, הבן שנולד לך בגיל 8 ימים, תעשה לו ברית מילה. נתתי לך בן, עכשיו אומר לך, תעשה לו ברית מילה. זה על כל דבר. אומר הבן איש חי, זה נכון. יש דבר אבל שבן אדם יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מגיע לי שכר. איך? במה בן אדם מגיע לו שכר? מה זה דבר שבא מכוחו של האדם? אומר הבן איש חי, המשנה אומרת, גדולה תשובה, שזדונות נעשים לו כזכויות. זאת אומרת, אדם שחוזר, אדם עשה עבירה, לא משנה מה עשה, את העבירות הכי חמורות, אחת ביום הכיפורים, את הנבלות וטרפות. אם הוא חוזר בתשובה בגלל שהוא מפחד, לא רוצה להסתבך עם אלוקים, אז טוב, זה נעשה לו כשגגות. שוגג, אני מוריד לך את החומר של העבירה, מזדון לשוגג, את החומרה. אבל אם הוא עושה תשובה מהעבר, וואי, איך עשיתי את זה? יוצרי ובוראי, הקדוש ברוך הוא נתן לי כל כך הרבה טובות עשה לי, ואני הלכתי ועשיתי נגד רצונו, והוא עושה עכשיו תשובה מהאהבה, אז הזדונות האלה, מה שהוא עשה במזיד, זה נהפך לו לזכויות. והזכרתי כמה פעמים מה שאומר החתם סופר, אדם שעושה תשובה מהאהבה, על כל כזית חזיר שהוא אכל, בשמיים יחשיבו לו את זה כאילו אכל קורבן פסח. כזית קורבן פסח. הוא מגיע ללמעלה לשמיים, אומרים לו, תשמע אדוני, אתה ביום זה אכלת כזית קורבן פסח. איפה אכלתי פסח? אין בכלל בית המקדש. יגידו לו, אדוני, אתה אכלת באיזה חנות של טיב טעם, ולא יודע מה אכלת שם, שפנים וחמורים. אבל אחר כך אתה חזרת בתשובה מהאהבה, וכל הזמן אמרת, איך ריבונו של עולם, כל כך הרבה טובות עשית לי, ואני עשיתי נגד רצונך. אני חוזר בי, אני רוצה לעשות רק מה שאתה רוצה. על כל מה שאכלת שם, עושים לך את זה כאילו זה סעודת מצווה. אומר הבן איש חי, תדע לך, על תשובה מהאהבה, שבן אדם שב מהאהבה, בן אדם יקבל שכר מושלם. וזה מגיע לו בדין. למה? בגלל שמצד תשובה, אז בן אדם יגיד לקדוש ברוך הוא, עשיתי עבירה, חזרתי בתשובה. אבל מי אמר לי לחזור בתשובה מהאהבה? זה אני, מכוחי עשיתי את זה. זה כבר לא, כביכול, זה כבר לא מכוחו. זה מכוחי, אם זה מכוחי, מגיע לי שכר בדין.
אומר רבי ישחי, זה הרמז נכתב בפסוק, אפלה ואפלה. כי תהיינה לאיש שתי נשים, אחת אהובה ואחת צנועה, זה יצר הרע ויצר הטוב. היצר הרע הוא השנוא, ששונאים אותו. לא תמיד שונאים אותו, אבל כל בן אדם בתת מודע שונא אותו. והאהובה זה יצר הטוב. וילדו לו בנים. בנים, רש"י אומר, תולדותיהם של צדיקים, מצוות ומעשים טובים. ילדו לו בנים, האהובה והשנואה הולידו לו עכשיו תולדות. מהאהובה, מהיצר הטוב נולד לו, כי הוא התפלל, למר, עשה מצוות. מהשנואה, בגלל שהוא עשה עבירות וחזר בתשובה. אז מגיע לו עכשיו מצוות. והיה ביום הנחילו את בניו, כשהוא יקבל שכר על מה שהוא עשה, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה. אל תחשוב שהמצוות, השכר של המצוות שקיבלת מיצר הטוב, זה שווה יותר מיצר הרע. לא. כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים. את הבכור בן השנואה, הכוונה היא, המצוות שהאדם עשה מחמת הדברים שהוא חזר בתשובה, זה לא משפט הבכורה, כי זה ראשית עונו, זה הכוח שלו, זה הוא עשה מכוחו. זה משפט הבכורה. ראשית עונו, ראשית עונו זה היה נקרא... ראשית עונו זה כאילו כוחו. כן, אבל ראשית זה היה נקרא ראשון. אבל יכול להיות שזה היה בשני הבשונה, ראשית עונו, ולא נקרא... זה נכון, אבל הגמרא אומרת שהרוב, הולכים אחרי הרוב. תמיד הולכים אחרי הרוב. טוב, זה דברי רבי ישחי. אני כל שנה אומר, ואני חוזר ואומר, יש עשרות ואולי מאות הילולות שעושים לכבוד רבנו יוסף חיים, זכותו תגן עלינו, 109 שנים לפטירתו. תראו כמה גדולה תורה, יהודי שישב ולמד אי שם בעיראק, והתורה שלו כל כך הרבה נפוצה בכל העולם כולו, בכל בית אתה רואה, בכל מקום אתה רואה את התמונה שלו מהירה. אנשים ששתו בצמא את דבריו, בשיא החום, כמו שהוא אומר, היו באים בבגדד, כשאומרים, נאה עד מעונן חלקית, זה 48-49 מעלות. חם מאוד שמה. נעים, 48 מעלות. מה שאנחנו פה פעם בי אומרים לנו ככה, יום מכת חום, מכת חום. שם זה רגיל, זה צונן. והיו באים שם אנשים, אלפים. סבתא שלי, שתהיה בריאה, סיפרה לי שאימא שלה הייתה הולכת לשמוע את הדרשות שלו, של רבי ישחי. היא אמרה לי, אלפי נשים היו יושבות שם בעזרת נשים, זה מחולק, היה בית הכנסת גדול, צלת אל קבירה קראו לה, צלת אל קבירה, בית הכנסת ענק. והיא אמרה לי, אימא שלי לא הייתה מבינה מה הוא אומר. הוא היה דורש, סבתא שלי לא ראתה אותו, אימא שלה הייתה הולכת לדרשות. אימא שלה לא הייתה מבינה מה הוא אומר, הוא היה דורש בערבית. היא הייתה מדברת ערבית, שמה בבגדד. אבל לא היה מדבר דברי תורה, היא לא הייתה מבינה, אישה, מה הייתה? אבל היא אומרת, שעתיים רק ללכת לראות אותו, לראות, רק להסתכל על הדמות הזאת. כל שבת, זה זכות. אשרי מי שזכה. אנחנו בכל אופן זוכים להתאסף כאן כל שבוע, ללמוד את התורה שלו, וכמו שאמרתי, ואתם כבר יודעים את זה, שנשמתו הגדולה חופפת, ובוודאי שיש לו נחת רוח גדולה לכל מי שעושה טובה לנשמתו וכל מי שלומד ועושה הילולה. והוא, אני לא מכיר את לוח הזמנים שלו, לאיפה הוא הולך ולאיפה פחות ואיפה יותר. ברור לי שכאן הוא נמצא הרבה. כאן, אז אין כאן אלפי איש, אין כאן מקום, גם אם היו רוצים, אין מה לעשות. יש מטבחון מצומצם. אבל זה ברור, בעזרת השם, זה ברור. שאחד המקומות בעזרת השם בתחיית המתים שהבן ישחי ימסור שיעור זה כאן. זה באחריות מלאה בעזרת השם. כאן יש נחת רוח גדולה, כל יום, כל שבוע יושבים ולומדים. סעיף אחרי זה, ודאי. וכל מי שמשתתף יבוא גם. ומי שיש לו מה ידבר איתי אני אכניס אותו. לא לחינם. סיום הסדר הזה של סיום סדר זרעים, אז זה יצא ככה, האמת שזה במכוון. שהתקדמתי עם הסדר כדי שיפול ביום הזה, ביום ההילולה של הבן ישחי. אבל אם מותר לומר, הרבה פעמים למדתי את סדר זרעים, זה הרבה, 11 מסכתות, ואף פעם לא למדתי אותו טוב כמו שלמדתי אותו הפעם הזאת. היה צריך יותר, אבל ההבנה, הרגשתי שההבנה הייתה יותר. וברוך השם, ברוך השם שזכינו, כן נזכה לסיים, בעזרת השם להתחיל ולסיים עוד ספרים אחרים. ויהי רצון שזכות הלימוד
והמשניות של כל התנאים והאמוראים והחכמים שלמדנו, אז זה יעמוד לזכות ולרפואת אבישג חווה בת רחל, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, ברנה בבריה ושסג ידיה, אין נא רפאנה לה, אין נא רפאנה לה, אין נא רפאנה לה, וליניב יצחק בן חנה, ולאביגיל בת חנה, וחי רפאל בן ירדנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולם. אסתר בת מרים. נשיא בן סולטנה. עמית בן יפית. איתן בן חן. בן חן. עמית בן יפית. עמית בן יפית. כל יד רחמים. אליחי חיים. בן זהבה. שעל כולם הקדוש ברוך הוא יתמלא ברחמים וישלח לכולם רפואה שלמה. בכל איבריהם ובכל גידיהם יחזרו לביתם בריאים ושלמים, שלמים, יזכו לחיות עוד שנים רבות בטוב ובנעימים. אמן. אני קורא את המשנה האחרונה. סדר זרעים מתחיל במסכת ברכות ומסיים במסכת ביקורים. אומרת המשנה, למה אמרו הביקורים כנכסי כהן? שהוא קונה מהם עבדים וקרקעות ובהמה טמאה, ובעל חוב נוטלן בחובו והאישה בכתובתה כספר תורה. ביקורים, בזמן שבית המקדש קיים, אדם היה יורד, היה לו כרם, רואה שהכרם הנצו הרימונים או יש רימונים, יש ענבים, לוקח את האשכול הראשון שביקרה ושם את זה, זה שייך לכהן. מעבר לזה, זה לא מה, אתה תבוא את זה, אני תבוא עם איזה אשכול עלוב, תביא לכהן, תגיד לו, אדוני, זה, היו עושים הרי תהלוכה גדולה עם חלילים ועם תזמורת, עד שהיו מגיעים לירושלים, כשהיו מגיעים לירושלים, היה יום שבתון, לא עושים אליך. כל בעלי החנויות היו אומרים להם, שלום עליכם, מאיפה באתם? וכולם היו יוצאים לקראתם. לא עושים מלאכה באותו יום, כמו חג. והיה שור, היו לוקחים שור, מעטרים לו את הקרניים בחוטי זהב, ועושים תהלוכה שלמה עד שמגיעים לבית המקדש. כל זה בשביל מה? בשביל איזה מגש ענק עם אשכול ענבים אחד, זה האשכול הראשון שביקר. אז המשנה אומרת, היו מביאים סלים, היו מביאים את הענבים עצמם, שזה הביקורים, אבל היו מביאים גם, מעטרים את זה בעוד פירות. מעטרים בעוד ענבים, בעוד תאנים, ועוד רימונים. ביקורים מביאים רק משבעת המינים, וביקורים רק לכהנים מותר לאכול. אנחנו הישראלים לא יכולים לאכול מהביקורים, רק אתם הכהנים, יש לכם זכות. הביקורים זה רכוש של הכהן, הוא יכול לעשות עם זה מה שהוא רוצה. לברוך אי אפשר לתת, אפשר לתת לברוך להסתכל ולהחזיר. למה אמרו הביקורים כנכסי כהן? שהוא קונה מהם עבדים וקרקעות, הולך לחבר שלו כהן גם כן, אומר לו, שמע, יש לך איזה אדמה, אתה מוכן לתת לי את החלקת האדמה הזאת, אני מביא לך 10 כזה ענבים שקיבלתי ביקורים. הולך, בסדר, ייתן לו. ובהמה טמאה, רוצה לקנות איזה חמור או סוס, הולך לחבר שלו, אומר לו, שמע, תמכור לי את הסוס הזה, אני מספק לך כך וככה ארגזי ענבים, תאנים, רימונים, מכל הביקורים שאני אקבל השנה, אני עושה הוראת קבע לך. יכול. אפילו שהוא קונה את הסוס, מה אני משנה מה אני עושה עם זה? מי אמר שאני את הביקורים שקיבלתי חייב לאכול? אני את הביקורים שלי רוצה למכור את זה לכהן אחר. הוא כהן גם, הכהן האחר. יכול לאכול. לתת מתנה הוא יכול? יכול לתת. לכהן, אבל לא לישראל. לכהן, כמובן. לא, לישראל לא. לישראל הוא לא יכול. אמרתי, יכול לתת לברוך, אבל רק להסתכל ולהחזיר. ורבי יהודה אומר, אין נותנים אותם אלא לחבר בטובה. זאת אומרת, אל תיתן אותם גם לכל כהן. רק כהן כזה שאתה יודע שהוא ישמור על הביקורים בטהרה. שזה לא יקבל טומאה, שלא ייפול עליו איזה שרץ, שלא ילך פעם באוהל המת, ייכנס שם ליד איזה, בהלוויה, ייכנס ליד לארבע עמות של המת, אחר כך יבוא לאכול ביקורים. אסור, זה טמא. לחבר בטובה, שיחזיק לך טובה. וחכמים אומרים, נותנים אותם לאנשי משמר, והם מחלקים ביניהם כקודשי המקדש. זה לא משנה למי אתה נותן, בין אם אתה, הוא ייזהר בזה, בין אם הוא לא ייזהר, זה לא החשבון שלך, אתה לא צריך ללכת ולהיכנס לכיס שלו ולראות אם הוא נזהר בדיני טומאה וטהרה או לא. מה אכפת לך מה הוא? אתה תגיד לו, תשמע, זה ביקורים. כשאתה בא לבית המקדש ואתה מביא איתם, שמביא שם הקורבן, מה, אתה שואל את הכהן, תגיד לי, אתה נזהר שלא לאכול את הבשר בטומאה? גם לא, נכון? לא, יופי, גם כאן. והם מחלקים ביניהם כקודשי המקדש. מסכת ביקורים זה שלושה פרקים,
אבל יש ברייתא שזה הוסיפו עליה את הפרק הרביעי, אני קורא עוד שורה וחצי. רבי יוסי אומר, אנדרוגינוס בריאה בפני עצמה, ולא יכלו חכמים להכריע עליו אם הוא איש או אישה. אבל טומטום אינו כן, פעמים שהוא איש, פעמים שהוא אישה. אנדרוגינוס זה אדם שיש לו סימנים של זכר וסימנים של נקבה. ולא יכלו חכמים להכריע אם הוא איש או אישה. אין הכרעה, טומטום, לעומת זה, זה אדם שאותו מקום מכוסה. זאת אומרת, יש שם בשר, עור שחופה, אתה לא יודע מה הוא, אם הוא זכר או נקבה. לא מוליד. כמובן, זה אין כלום, אין שום סימנים. כן, לא מוליד. פעמים שהוא איש, פעמים שהוא אישה. אדרן הלך מסכת ביקורים, הסליק עליו מסכת זרעים, הסליק עליו סדר זרעים, בנדר אדרן הלך מסכת ביקורים, הסליק עליו מסכת בסדר זרעים, אדרן הלך מסכת ביקורים, הסליק עליו מסכת זרעים. דעתן הלך מסכת ביקורים, ודעתך עלן, לא נתנשם אינך מסכת ביקורים בסדר עזריים, ולא תתנשם אינן לבעל מעדן ולא בעל מדעתה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולא יבדנו, שתהיה תורתך ומנותנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא, חנינה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא מרים בר פפא, רפולם בר פפא, רכיש בר פפא, סוחם בר פפא, עדה בר פפא, דרית בר פפא. הערב נא אדוני אלוהינו דברי תורתך בפינו ובפיון עמך ואת ישראל, ונהיה כולנו, אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך ואת ישראל, כולנו יודע שמך ולמדי תורתך. ואויבה איתך כמני מצוותיך כי לעולם אילי יהיה לי ביתמים בחוקיך למען לא יבוש לעולם לא אשכח פיקודיך כי בם חיליתני ברוך אתה אדוני למדני חוקיך אמן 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 סלם ועד מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולא יבותנו ששמת חלקנו וישבו בית המדרש ולא שמת חלקנו וישבו כרנות שאנו משכימים והם משכימים אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים אנו עמלים והם עמלים אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר אנו רוצים והם רוצים אנו רוצים לחיי העולם הבא והם רוצים לדבר שחת שנאמר ואתה אלוהים טוב ידם דבר שחת אל שדם ומגמר לא יחצו ימיהם ואני אבטח בך יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו כשם שעזרתני לסיים סדר זרעים כן תעזרני להתחיל בספרות וספרים אחרים ולסיימם ללמוד וללמד לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תורתך ותורתך ואהבה בזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי החכמים יעמוד לנו ולזרענו שלא תלבוש התורה מפינו ומפי זרענו וזרע זרענו עד עולם ותתקיים בנו ותלכך תנחותך בשוכבך תשמור עליך ועל קיצות היית תשחך כי וי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים אורך ימים בימינם בשמאלה אשר בכבוד אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש, שפה רבה. ועל מדוע עתיד להתחדתה ולהחיה מתיה ולהסקה לחיה עלמה ולבני קרתה לירושלם ולשכלל לחלה בגבו ומהכך פולחנה מוכרעה מהרעה ולהטבה פולחנה דשמיה להטרה וימליך קודשה בריחו במלכותה ויקרא. אמן. חייכון ויומכון וחיה לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קרים ואמרו אמן. שמר הבא מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח מתואר ותרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה שמתה תשבחתה ונחמתה למירן בעלמה ואמרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון דעסקית באורית הקדיש תרדים להתרה עדן ודי בכל אתר ואתר יהא לנה ולאון ולכון חינם וחמדה ורחמה מן קודם הרי שמיה והרעה ואמרו אמן יהא שלמה רבה מן שמיה חיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום עם רבה וברחמה ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן סדר זרעים זה מתחיל בברכות ומסיים בביקורים ביקורים זה אותיות ברוכים וכל היום חוננו מלווה וזרעו לברכה. סדר זרעים, בזכות הסדר הזרעים הזה, בעזרת השם, לכולם הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכם, לטובה ולברכה, וזרעו לברכה, נחת מהילדים, וכל אחד יזכה לראות בשמחת כל יוצא חלציו, בנחת, בשמחה, ביישוב הדעת, הוא ורעייתו, וכל יוצא חלציו, לחיים טובים ולשלום. ומי שאין לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו ויוסיף לו בנחת ובשלווה. וזיווג הגון לכל מי שצריך לאבי בן עליזה אמיר בן יפה בת שבע בת פרטונה צ'רלי בן עידה תליה בתיריס לידה קלה צ'רלי בן עידה מיכאל בן הדסה זיווג הגון בקרוב ממש שבע ברכות כאן על חשבון ברוך גם זה לא משתנה. אז מה אתה בא? אני גילה לרבה שלנו. תשמע, בני בחיים.